The following is strongly opposed by many rabbis, and furthermore, it applies only in theory. Had there not been state laws and international laws that protect every individual's right to life? Regarding our story, it would only have been practical if Svetlana Raznotovich had any access to a gun while visiting South Africa. אם יש מישהו שהוא מגן אנושי, אם מישהו לוקח מישהו אחר ומשתמש בו כמגן כדי שלא יהרגו אותו וככה הוא יוכל להרוג, כלומר, ניתן דוגמה, חם רוצה להרוג את שם, הוא שם את יפת בינו לבין שם ויורה על שם. מותר לשם להרוג את יפת כדי שחם לא ישתמש ביפת להרוג אותו, אף על פי שיפת לא עשה מעשה. בכל אופן, הדין הוא שלשם מותר להרוג את יפת. מי שעירב את יפת והפך אותו לחלק מהסיפור זה חם, ועכשיו חם הוא רודף אקטיבי, אבל יפת הוא רודף, אמנם פסיבי, אמנם באונס, אבל הוא רודף, ולכן לשם יהיה מותר להרוג אותו. קל וחומר במלחמה.